מתכננים לקנות רכב חדש? וויינט רכב חדש בדק עבורכם כמה תפסידו כשתנסו למכור אותו. קודם כל, זמן. אתם עומדים להפסיד הרבה זמן. מסקר שערכנו עולה כי הזמן הממוצע למכירת רכב בישראל יכול להגיע עד 3 חודשים. אז מה הפלא ש-80% מהמוכרים נאלצים לרדת במחיר שהם ביקשו באלפי שקלים? וויינט רכב חדש, מדריך הליסינג של ישראל קובע. מי שקונה, טועה. עוברים לליסינג ולא מפסידים זמן וכסף על המחירה.